שבות רחל, שעת בוקר מוקדמת בבית משפחת שריקי. ראות, ראות, זאת הילד, קומי. הלאה, אז אני רוצה לישון. את לא מבינה איזה חלום היה לי על הבת מצווה שלי. יום, אבל מה הקשר? ילד, את חופרת. את רוצה להכין איתי קינוח? שמנת לה הקצפה, תמצית וניל, שתי גפת סוכר ו... אבל מתי? אני אבת 12, מתי? וואו, תכף. הילד. כן. הילד שריקי, את מוכנה כבר? כן, אני לבושה, מוכנה, מסורקת. אני לא מזמן. מי זה? זה עדיין אני, אבא. אנחנו צריכים לצאת בקרוב. צריך להתארגן לבת מצווה. כן. להתארגן למה? לבת מצווה שלך, הילד. בר מצווה. פית עדיין קטן. בר מצווה. היום הבת מצווה! אבל הלילה, הלילה הזה, אבל הלילה הזה. סוכריות וממתקים ומתנת שיהיה לו מזל טוב. נכון. את מה העניינים זה ישי ריבו, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לרגל הבת מצווה, שיהיה לך אושר, ברכה, עשייתא דשמיא, תצליחי בהכל, ותעשי נחת לאבא והאימא היקרים שלך, מזל טוב. הילד, שמענו שיש לך בת מצווה. איזה כיף, בת 12 רצינו לאחל לך ילד מלא מזל טוב. ותקשיב את כל החלומות שלך. תמיד תהי שמחה, מאושרת ובריאה, תהי מוקפת בכל החברים והמשפחה, שתם יעשו לך כיף, תשמח וטוב על הלב. הילד, מזל טוב. אמרתי שהגעת למצוות, אבא ואמא דואגים לך ואוהבים אותך ורוצים לטובתך. וביקשו שאני אברך, אני הקטן, שולחים לך מפה, שתגלי את מתוקות התורה, ושתהיי בעזרת השם אהובה ונושאת חן, שכל מה שתעשי בו מזל, וההורים שלך יסמכו בך ותאריך ימים לטוב, שותך ונעימים, והתחיל וימשיך הלאה, מעלה, מעלה, מזל טוב, מזל טוב. אמן. אמן.